בעזר השם יזבורך, מראי מון סימן רי שמר דלת, דיני הפסילו והשמן ובו יהיו צעיפים. הינדם סימן ומלרינן, מדבוסר הפסילו אסמיצ'מנים, כמן צינדן, ליכט פשאבס, וניש דווקא דיליר תסמיצין טון לשם שבס, נו, אל ליר תסמיצין טון נשתוק פשאבס, המון נשגמן קילקטור. ובו סידותם פונדי פסולים, הנגיביס הפסילו אסמיצ'מנים, זוג דם ישתברורו, ואזי לייכט נשגות ומסחוישש שמויאטה הכלי, ארתיים בגנדים כאלה כדי די שמן זול צוקו מננטר צו דם קנייטל זול ברנן גוט ונתום אותו סמכן את הרוי בו זיין אוף מבעיר פרפאר אופ מגעסו צו צין מדיעה לזכן. היזוג דם החבר אינו יסים פסילו לנר של שבס הקנייטל פרליליכט בין נר של השולחון בין כל נר שמדליק בבייס מדובו שאו אינו נחס בוי. דיפאי חפצח נשתול אינדם אלו נסרח סביבו סיקלפ צחון פנרום והשלב אסקויפצה סיטנס דליך כגוין צמר, וול, בסייר, אור וכיוצא בהם. אלו מדפצין מדובו שהאור ניטלבוי, שיחה פצרגוטונינדם. כגוין פישטו נפוצו גקלפטה פלקס ובגד שיש וצמר גפם ואתה וקמבוס. דלירה בשרייפט, אז לכתחילה איזנוכוין צומח מזיים בקמבוס צונישטין נמוטה פסנדושט. וכיוצא בהם זכם וסיברן גוט. קום דרמון דלק צור, סיניש נוראים פנכתחילה נורגו. ועמידליק בדבורים האסורים, סייף ונקנית לך, סייף ונשמנים, דאויל מסמטום שפטר, אוסו להשתמש לא הירוי. אז למייסין, סימן אין ריש אי, זאת המשתבורת בנזן, אז ידע זו וזדף הום איון, אז אבי לינן, תומה בכלל נשמח נשאבס למליך צ'מויאטה. נודר חילי קיז, אז תמור תום יצום בדבורים האסורים, תומה נשתפי לתשמי שאין צורך איון. אפילו אסן למדם למושל. ונוכח חילי קדטס שרת יסמן תוף ריש אין גימל, אז דורט נלפת שוימר, תומר אין אדום איתם הנגית המאכטנינג מגמן. או בבא זכר שמענו פסילויס אלפטניש קין שוימר במיקן נשטחטינגם מונשם מויאטה. איצטברנג דרמו, השיטס הרישלים המקילו, דשאל יצפמין דאגודס דאגו אסמותכם, ווזיזוג צווי קולס, ולמייסא איזדם החלייקס דבוגנמו מתילוי רבה, ווס מין דרמו, עם בי דה קולס וסברנגט. ונסיטולוי, בסביר דמית עם בורום וסופים, צו מזוגת דרמו בו יצא חופמה גודה, צו מזוגת דרמו בו יצא חופמה גו אסמותכם. איז דרמו זוג תזי, ויש אומרים, דאם יש נר איכו מדבורים המוטורים, תומס ידו אין ליכט פונגוטה שמענים את גוטה פסילויס, ונאותו ניצו נוח ליכט פונשמענים פסילויס הפסולים, איז מוטר להשתמש לאירה אחרים. ולראות שנגידי קונג, אז בדפחתם גם שנשמעת זין, צו לבדם הסידו אין ליכט הגוטה. נוחה כולה, וכן דובו שאפשר בלוי נר, אז אס מכאן אשמח, און ליכטיקאית, אז מכאן אשמח איכטין טונקל, ליגין צימר, הרויסיין, הברנגן ויין, פונקלר, מוטה לסויס אפילו אצל נירויס אחרים. איזדו ידו הגרויס המחלייקס, מוגן אברום מתולי רבי. נמוגן אברום לרנט, אז דייר שתקוליז, אז תומס דו אין ליך מדבורם המוטורים. אפילו אין הצווית נצימר, מבעל דו אינשטו בידו הנר כושר, את רגידי אינקן, נשמעת זן, גרך במקוי מסייכם, מקרם מחן דורטן זכן, וסידף הליכטיקאית. דצווית תקוליז, אז איך עזר סכם אך הונקין ליכט? איזדף מבכלל נשתום כנר כושר. נושא סדר המוזקת אפילו מותו יצאו נו מתנאי רויס פסולים, אותו איבר גמיין עובדם, מות קיצו מתנאי רויס פסולים, כמם אך נזח מסמידף נשתום כליכטיקאית. דוז דמוגן אברום. או בדלי רבלר, נן. דאר שתי כולי איז, אז תומס דו אין צימר, אין המזל בנצימר דו אין כושר ליכט. כמן איך ניצן לא עוד האנדרה, וזה נפוס עלי אין המזל בנצימר. אוני בירגרוזה טכטוס אבדל רבי ולשתלת הסוצו חניקה ליכט ונדורטן מגמניצן נורטו מסיליקטה כלב די חניקה ליכט דאנדר ליכט ונכטין קום נסן לזמחמר אז אבדל רבי ונדי צווי תקול ללנדל רבי אז הזך זה מכם מחון כי ליכט כמם מחן לא נרס אחרים אי פסידו הנר כושר הנה אנדר צימר אבל תומס בכלל נשתו דו נשתו בנר כושר תום הנשמחה אפילו זך מסמכם מחון כי ליכטיקאית איז לסיכום לא יתמוגן אברום, תומס דודה נשתו בליכט וסיגמר גבור מויפן עמותו. עודר אז איך השימוש מסמי מוז נשקין ליכט, מגמה, מחן, שימוש עם לא ירנר, ועושה עושה מדבורים האסורים. לא יתנה לירה בתומר וויל מחה זה הישתם שסבידף הליכט, דבדר נר של לטר זין נזל בנצימו. תומר מחת הישתם שסמי מוז נשקין ליכט, כמי מייק זין איפס דודה נשתו בכושר ליכט, אפילו אין הצווית נצימו. יצטר הזה, שתי דוויה שוימרים. יזבוסי הלוכה למעשה זוג דרמו. ולצוירך שבס יש להוקל בדיעבד. בדיעבד למות שנגיצונדן, הסתור מראות הנר כושר, הוא נך את הנר פוסל כמה מחן. איצטר, תומס דה הנר כושר, הוא לבן דם שתית הנר פוסל,
זוג במוגן אברום, מכן ניצה פיש לא לצורך שבס. ועל, אז אם את זה נשימי רי שעיבוב, לא סימן צזור, נשיני שלבן דם, ונרדי כול לזוג דגלים משתברו לדווקא, איבות שניצון צוניצן, מעל דורות הנר כושר, תנשקור מעט הזין, או במכן נשמי כזה לחתחיל לצורן צין, נירו צולים, איבורות שן אי נר כושר. הוא מגן הרי בצו סייב ביז. ואית זין, אמן שעוד צם גינו מנצווי, קורח, דובות, אנגי ויקלט, עזר שמדליקים בוי, על דובו שאין מדליקים בוי. פסילויס הפסולויס, אותו קורי במידי פסילויס הקשיירויס, איזזי. אם נזכב להבויס הפסילויס ומחן גרבר, כדי לא יסיפו זו ברנר שטרקר אוסו. אפילה, דוחדמוס איזכורוך מתקושרה, איז אל צח יוגו דליכט, או מימחת הגזירה, שמו אותו נצין מדיפוס על העלית. אובים נזכה ונו לאקשו יספסילו צו אלטנציר אלטמחן, כדי שתהיו עם בידי זאת ישל שלמטו, או בדריקר צינטה מדי כושרה. דיפוס על הניצטנור צופה שטר הקרן זו שטיין אופן פלאץ, מוטר אפילר צינטום בידי צוזמן, ולבלדה ניצטניש דיפוס על אלטסקנייטל, נור על זול אלטן ניצוויתה, מניש גוי זה גוון. ומטעם זה מוטר ליקור דובה שמדליקים בוי, על גבי גמי או יקש, שטרי כדי ליטן הפסילו באשו שזכה אלטן גלייך. הגו נוחה הלוך הברינג דרמו, נויסנים גרגר של מלח, זלץ וגריס של פול, נסעד הגרויפ, על פי הנר בערב שבס, כדי שידוי לקיופה בשבס, ווסטות אוסוף, דבשתבור הברינג תדי זלץ, מחט קלודי שמן, וזכת ציין בסרטו דפסילו, דו פול, דוס, דו צווי גנג, עודר כדי צהלת, ניפסילו עובדם, עודר הסימח תיכת, אז די שמן זול ברנן מרצייט. ונשוכנו חואב זוק, תאפילה מסגוי רמשה בסברת פסעב אורי, דור די זלץ מדיפול, נימל די גרית, עשו אלץ פונר אפשר בס, אשתו כניסו, זוק תרב לי אשיב, קום טויס, אז לג די זלץ שבס עלין איז אוסו, אבל סיסגוי רמפסה עבור שבס עלין, אפילה מכן אז נשמס תנונזן, זה פמן, אז אפילה עזב עורב, אז מכן נשמס תנונזן, איז אוסו צומחנו שבס, בזדו, איז דרעיין תקשיר.